נציב יום יעל הדר בת אביגיל תזכה היא ומשפחתה לבריאות בנפש ובגוף, פרנסה טובה שהקדוש ברוך הוא יסייע לה בכל העניינים שצריכה בגשמי וברוחני, ימלא משאלות ליבה לטובה, תצליח במשפט ותגדל את הילדים על אדני התורה, אמן. ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר לעמו, הופיע מהר פרן ועתה מרבבות קודש, מימינו אשדת לעמו. כשנגלה המקום ליתן תורה לישראל, לא על ישראל בלבד נגלה אלא על כל האומות. בתחילה הלך לבני עשיו ואמר להן, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתיב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו לו, כל עצמן של אותן האנשים אביהם רוצח הוא, שנאמר בידיים ידי עשיו, ועל כך הבטיחו אביו, ועל חרבך תחיה. עד כאן מילקוט שמעוני דברים למד גימל. העניין הזה מעורפל ביותר. לא יעלה על הדעת שחשבו בני עשיו שהותר להם שפיכות דמים, שהרי משבע מצוות של בני נוח נאסר להם שפיכות דמים בלי עוד לקבל את התורה. מן נוח הם מצווים כל האומות שאסור לשפוך דמים, ואם כן מה אכפת להם לקבל את התורה? הלא בין כך אסורה להם הרציחה, אם זה הנקודה שמפריעה להם אסור להם גם ככה, אז מה הבעיה לקבל את התורה? וגם איך הם תלו בוקי סריקי ביצחק אבינו, קוצים וכמשונים, קשקושים, איך הם תולים ביצחק אבינו? וכי יצחק אבינו ברך את עשיו שיהיה רוצח? האם כשהוא אמר לו על חרבך תחיה הכוונה שיהיה מותר לו לשפוך דמים? וכי יצחק אבינו נחשד לעבור על שבע מצוות בני נוח? ובאמת כבר פרשו המפרשים כוונה אחרת בברכתו של יצחק, תעיינו ברמב"ן זיכרונו לברכה, והנה זה לשונו, ואין הברכה שתהיה מחייתו משלל האויבים בחרבו, כי הנה נתן לו משמני הארץ ומטל השמיים ובה יחיה. אז מה כן? אלא העניין לומר שיחיה במלחמותיו, כי ינצח ולא ייפול בחרב אויב. על חרבך תחיה פירושו אתה תנצח במלחמות ותחיה במלחמות ולא תיפול בחרב. זאת אומרת, יצחק אבינו לא ברך אותו את עשיו שיחיה מהשלל של האויבים על ידי החרב, כי נתן לו משמני הארץ ומטל השמיים ובזה הוא יחיה, אז לא צריך ללכת ללחם בשביל שיהיה לו שלל בשביל לחיות. אז מה כן הברכה? מה זה על חרבך תחיה? העניין שיהיו מלחמות הוא ינצח במלחמות ויחיה ולא ייפול בחרב האויב. אז על חרבך, למרות שאתה נלחם, תחיה, תנצח במלחמות. זה פירושו של הרמב"ן. ורבנו בחיה פרש, שברך אותו יצחק לעשיו, לפי אומנותו שהוא היה איש שדה, והולך לצוד, במדברות, במקומות החורבן בשיממון, לכן היה ראוי לברכת החרב. זאת אומרת, יש סכנות ויש כל מיני דברים, אז למרות שהוא מתעסק בצייד איזה דברים מסוכנים וכו' וכו', שלא ייפול בחרבו אלא יחיה מחרבו.
מדברי שניהם למדנו שלא הותר לעשות שום איסור, ומשהו נתברך זה רק לא ליפול במלחמה וגם שיצליח בציד. ואם כן, מה המענה של בני עשיו לכאורה? הם עונים לו לעניין. וגם התשובות של שאר האומות, זאת אומרת, הם אסורים בלאו הכי, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, כל מה שהם ענו, יש להם איסורים. אז אף שנוכל להסביר שבני עשיו טענו שאומנם אין שום היתר לשפוך דם נקי, מכל מקום הם ירשו את התכונה של שופכי דמים במה שנוגע לציד ולהצלחה במלחמות. אז כשהם שופכים דמים יש להם נטייה, והם יכולים להיכשל גם במה שאסור לשפוך דם נקיים, מכיוון שטבעם נוטה לזה. וכך יובן גם הטענה של שאר האומות, של כולם יש נטיות מסוימות שעלולות להביא אותם לידי עבירה. ולמה הקדוש ברוך הוא כששאלו אותו מה כתיב בה, אמר להם דווקא את מה שיש להם נטיות? תגיד להם ציצית, תגיד להם ברכת המזון, אז הם יקבלו. לא, כי התורה באה לשנות תנטיות, כל התורה באה לשנות תנטיות הלא טובות שיש באדם. מה זה התורה? התורה הופכת את הבן אדם מבעל חי והופכת אותו לבן אדם עיר פרא, אדם יוולד. אז זאת אומרת, זה המטרה של התורה. והם לא רצו, הם אומרים לא, אנחנו יש לנו נטיות כאלה ואנחנו פוחדים, למה להסתבך ולמה. וכבר הודו חכמים זיכרונם רכה באמיתת הדבר באומרם, לא מצא הקדוש ברוך הוא אומה שראויה לקבל את התורה אלא דור המדבר. מכל העולם לא מצא הקדוש ברוך הוא אומה שראויה לקבל את התורה אלא דור המדבר. הרי שלא רק סרבו אומות העולם מעצמם, אלא שגם לא היו ראויים לקבל את התורה. אבל לסתום פיהם, הקדוש ברוך הוא הציע להם ראשונים. בבקשה, מוכנים? וולקאם. לא מוכנים וגם לא ראויים. אבל עלינו להתחקות אל שורש עניין זה של קבלת התורה, להבין מה היה הפחד הגדול של האומות. על אף שכל ההתנגדות שלהם נבעה מאיסורים שבין כך כבר נאסרו עליהם מקודם, ואם כן, מה זה אכפת להם אם זה אסור מצד שבע מצוות בני נוח או שזה בגלל מתן תורה? ועוד דבר, למה נענשו הגויים על זה שלא קיבלו את התורה? כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, למה נקרא שמו סיני? שירדה שנאה לגויים על התורה שניתנה לישראל. והרי סוף סוף הודו חכמים שלא היו רואים לקבל את התורה, אלא באור העניין הוא על פי דברי הרמב"ן בפרשת בחוקותיי, וזה לשונו. תקשיבו טוב, זה דבר פלא. וכבר בארנו אומר, כי כל אלה הברכות כולם ניסים. אם בחוקותיי תלכו, אז נתתי גשמכם בעיתם וזה וחיית השדה וכל מה שכתוב שם, כל הדבר. אז הוא אומר, אין בטבע שיבואו הגשמים וחרב לא תעבור בארצכם. אין בטבע שיבואו גשמים ויהיה שלום מן האויבים ויבוא מורח בליבם לנוס מאה מפני חמש ורדפו חמישה מכם מאה וכו'. וכל זה יהיה תלוי בעשותנו את החוקים במצוות. מה קשור לכאורה,
מה קשור אם אני מקיים תורה ומצוות, אז אני אתברך ואני נצח ולא יהיה חיות, אני אתפרנס בטוב, מה זה קשור? מה, אני מניע תפילין ארד גשם, אם אני שומר שבת, אז האויבים לא יאכלו, מה הולך פה? אז הוא אומר לנו, אין בטבע, אין בטבע שיבוא הגשמים ויהיה שלום לנו מן האויבים ויבוא מורך בליבם לנוס מאה מפני חמש בעשותנו את החוקים והמצוות, ולא שיהיה הכל הפך מפני שזרענו בשנה השביעית אז יבואו כללות. כמו שכתוב, ונתתי שמכם כברזל ועונשים של חולי שיקולה למאכל ויחלי. זאת אומרת, אומר הרמב"ן, על פי טבע זה לא קשור. מה קשור מעשים של אדם לטבע? או שטבע, כמו שכולם מבינים, מתנהג, טבע, טבע זה טבעי, איך שהוא מתנהג, לא קשור למעשה בני אדם, או שזה כן קשור. כי התורה אומרת, אם תעשה כך, אם בחוקותיי תלכו, אז תקבלו כך וכך, לא תלכו, אז תקבלו עונש כך וכך, רואים שזה כן תלוי. על פי טבע זה לא תלוי, אבל מבואר שכל ההצלחות באות מקיום התורה וכל הכישלונות מביטול תורה, וזוהי הנהגה לא כדרך הטבע, זה נס נסתר שזכו לזה ישראל רק על ידי קבלת התורה. אתם שומעים מה מדובר פה? זה דבר מדהים, דבר נפלא. אתם רוצים טובות? אין בעיה, תשמרו תורה ומצוות. אתם לא רוצים טובות, חלילה ההפך, אין בעיה, אל תעשו. זאת אומרת, ביד שלנו להכריע את גורלנו, לטוב או למוטב. מה שאין כן אומות העולם, אין בכוח פעולותיהם לטוב או לרע להשפיע על דרכי השגחה, אלא העולם נוהג כמנהגו כלפיהם. אפילו שסוף סוף הם יקבלו שכר או עונש לפי מעשיהם, אבל העולם לא מתנהג על פיהם. אנחנו כן, אנחנו קובעים לכל העולם, לא רק לנו. לא רק לנו. קורונה זה בגללנו. עוד רבותא מצאנו במתן תורה, עוד יתרון מצאנו במתן תורה, במה שאמר, כי לבעבור נסות אתכם בה האלוהים. אז מתן תורה ניתן לעם ישראל התורה לבעבור נסות אתכם. ופרש שם הרמב"ן וזה לשונו, אבל ייתכן שיאמר כי לבעבור הרגילכם באמונתו בה האלוהים, שכיוון שראה לכם גילוי השכינה במעמד הר סיני, אז נכנסה האמונה בלבבכם לדבקה בו, ולא תיפרד נפשכם ממנו לעולם. אז לבעבור נסות אתכם, להרים אתכם על נס, בא אלוהים. כי אתם רואים עיני עינק, בחוש אתם רואים, גילוי שכינה, הקדוש ברוך הוא יורד עם מלאכי השרת ונותן את התורה במעמד הנשגב, וזה גורם לעם ישראל לדבק בקדוש ברוך הוא, כי לא ניתן להכחיש את מה שאתה רואה בעיניים, ואתה שומע את הכל, ואתה מתיירא ממנו, ואתה נרתע. דבר אתה עמנו, אומרים למשה. וגם בסוף דברה מפרש הרמב"ן שזה לא רק לנסות לרומם, אלא ניסיון. ניסיון פירושו לנסות אותנו אם נעמוד במבחן. איזה מבחן? אמר, ורק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, זאת אומרת אני אוהב אתכם יותר מכל משפחות האדמה, בחרתי בכם, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם, אומר עמוס הנביא. כי העמים אינם חייבים להיקחם. למה?
אשר ידעתי אתכם פנים אל פנים. לכן אתם מחויבים יותר, לא כמו הגויים. והכוונתו גם כן כאן נזכר לאל, מכיוון שזכו לגדלות נפש על ידי ההתגלות במעמד הר סיני, ונקלטה האמונה בלבבם בחוש, אי אפשר לחיש את החוש, לכן מן הראוי לדקדק עמהם יותר מן האומות. אני עשיתי לכם יותר מכל העולם כולו, נתתי לכם את המתנה הכי גדולה שיש. ואם אתם מזלזלים, אתם לא שומרים, אני חייב לדקדק אתכם על הדבר הזה, כאילו אתם מבזים את המתנה שאני נתתי לכם. אומות העולם לא רק שלא הכינו את עצמם להיות ראויים למתן תורה, אלא הם גם השחיתו את דרכם וזלזלו גם בשבע המצוות. אבל עדיין היו ראויים לתקן את עצמם. ועל כן נתגלה עליהם הקדוש ברוך הוא ודרש מהם לקבל את התורה אפילו שלא היו ראויים. אבל אומות העולם קלקלו יותר ועשו עצמם מוחלטים לחלוטין לדבר עבירה בזה שסרבו לקבל את התורה. זאת אומרת, הם מעדיפים להישאר עם העבירות שהם עושים מאשר לקבל את התורה. למה? הם חשבו כך, מכיוון שאין כוונתם לשנות את דרכם. מה, נקבל את התורה אבל לא נשנה את הטבע שלנו. אז למה לגרום לעצמם עונשים חמורים על ידי קבלת התורה יותר מקודם? ובהפקר נוח להם לעשות כרצונם, ולא יצטרכו לתת את הדין בבחינת תייסרך רעתך. ברגע שאדם עושה רעה, רעה עצמם ייסרת אותו. אז הם לא רצו להיכנס לבלגן, כמו שאומרים, של תרייג מצוות, להוסיף עליהם עוד איסורים ומניעות וכו', וגם עונשים חמורים, כיוון שהם לא מתכוונים לשנות את הטבע. זה גם בדיוק הטענה של החילונים. עזוב אותי, לא רוצה לדעת. אם אני יודע, זה רק יסבך אותי. זה יהיה לי איסורי מצפון, יהיה לי ככה, ואחר כך זה, מקבל עוד. ככה אני אהבל, לא יודע, אתה מבין, טמבל, זה הכל בסדר. אבל הוא לא יודע, טיפש, ששגיגת תלמוד עולה זדון. אם אתה אומר אני יהיה שוגה כי אני לא יודע, זה עולה זדון, כי אתה בכוונה לא רוצה לדעת. לא מועיל, זדון. וגם, אתה מחויב לדעת. מה פירוש אתה לא יודע? אז תלמד. לך תלמד כל מה שאתה רוצה, אתה הולך לומד. עכשיו, הגויים ידעו שאם הם יקבלו את התורה והם יעשו את מצוותיה, אז יהפך להם טבע חדש. כי אמרנו שהתורה משנה את הטבע של האדם. וזה ישפיע עליהם בהנהגות, בין לטוב בין למוטב. כמו שפרש הגאון רבי חיים מוולוז'ין על המשנה, דע מה למעלה ממך. זאת אומרת, מרגע שאתה באמת הכל תלוי בך, ואתה מחליט אם יהיה לך טוב או לא, כי עושה טובה תבואהו טובה, עושה רעה תבואהו רעה, אז דע, מה שלמעלה, מה שיורד מלמעלה עליך זה ממך, זה ממך, אתה גורם. זה לא סתם מורידים לאדם, זה ככה וזה ככה. הכל זה ממך. ועוד אחרת, הם פחדו שעוצם ההתגלות של מתן תורה יקלט להם אמונה בחוש, ואז יהיה קשה ללכת בדרך הנלוזה, ויהיה להם מאבקים פנימיים במוסר כליות. למה? הם יתרגלו בעל כורחם לטוב, כי הם רואים אלוהים פנים אל פנים. ואם בכל זאת יקלקלו, אז מידת הדין תמתח נגדם בחמת קצב. אז מכל הצדדים יפסידו. לחזור לטבעם הם לא יכולים, כי הם כבר מכירים את האמת. אבל להשתנות הם לא רוצים, כי הם רוצים לעשות את העבירות, ואז יקבלו עונש. אז מה הרוויחו? יצאו קרחים, גם מכאן וגם מכאן. לכן הם העדיפו
ברוב חוכמתם, כן? העדיפו לא להתעסק עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא טמבלים. בא בורא עולם, שברא את כל העולם, ברא אותך יד טמבל, ברא אותך, לתת לך טוב, רק בשביל טוב. הוא אומר לך מה הכי טוב, הזמן קצר, 70-80 שנה זה עף מהר. אחרי זה תעף לנצח. אם עשית מה שצריך פה, התאמצת, תקבל שם לנצח שכר, לא. תובד, בגהנה גהנום, ותסבול. אז פה התענקת קצת, ואחר כך אתה מן, ימשלו אותך בקדירה. איפה השכל שלך? הרי מה שמונע את רוב האנשים לעשות עבירות בפרהסיה וכו', זה רק החשש שיכנסו לכלא. אם לא היה חשש של כלא, אנשים היו מתפרעים, עושים מה שהם רוצים, כמו בג'ונגל. מה מרתיע אותם? זה הכל. העונשים. נו, אבל העונשים שיהיו אחרי 120, מה שנקרא, הם לאין שיעור, לאין ערוך, פחד פחדים, ואי אפשר למנוע אותם. אין חנינות, אין חנינות. אין לנשיא, ואין פה, ואין מערוף, ואין שוחד. אין כלום. אתה בא ואתה אוכל אותה כמה שצריך, ולפעמים זה יכול להיות לנצח. אז מה עשית? מה החוכמה? מה החוכמה? אתה לא מאמין? אין בעיה, בוא נברר לך. אתה רוצה להתמודד? בבקשה, בוא תגיד את הטענות שלך, אנחנו נגיד את שלנו, ובוא נראה מי צודק. הוא לא רוצה לבדוק. זה טמבל. מה אתה בורח מההתמודדות? זה יעזור לך? זה כמו אדם שיודע שיש סכנה בצומת, אבל מה, הוא כל כך בשבום ולא בא לו לעצור, בפרט שיש לו בקבוקים מאחורה וזה יכול הכל לגלגל קדימה ויהיה בלגן ורעש וריח ויתפוצץ וכו'. אז הוא אומר, אני אעצום עיניים, אני אעבור, זה הכל, מה אכפת לי, אני עוצם עיניים, לא יודע מה קרה. בום, טרח, נהרג. חכם היה, פשוט מאוד, כשיש סכנה, עוצמים עיניים, ואז היא איננה. נכון? זה הטמבלים, הפרופסורים, הדוקטורים, ראשי ממשלות, כל האהבלים האלה. כל אלה, זה האהבלים. כמו אומות העולם. גם כלל ישראל היה מודע לגודל האחריות שקיבלו על עצמם. גם ישראל ידעו. מה, הם לא ידעו שזה מסובך? אם אתה מקבל, אז אתה מקבל. אם אתה מקבל, צריך קיים. גם ישראל היו מודעים לגודל האחריות שקיבלו על עצמם. אבל הם הכינו את עצמם מקודם לזה, וגם התנהגו בתמימות. כיוון שהם ידעו שרצון הבורא וקיום הבריאה זה לקבל את התורה. ולכן לא ביקשו להתחמק, אלא קיבלו אותה בכל כוחם ולמעלה מהשגתיו. שאמרו נעשה ונשמע, אפילו אנחנו עוד לא יודעים למה, מה הטעם, וכולי, קודם כל נעשה, אחר כך נשמע. זאת אומרת שהם לא ידעו, לא הייתה להם השגה אפילו, מה הם נדרשים. אבל אמרו נעשה, אם השם רוצה לתת, ודאי שהוא ייתן את הטוב. מה, הוא רוצה לתת לנו רע? למה הוא ברא עולם כזה יפה ונתן לנו שלמות באיברים, בכל, למה הוא עשה את כל זה? בשביל להעניש אותנו, בשביל לשחק איתנו, מה זה? ודאי שהוא רוצה להטיב, ואם הוא רוצה להטיב, למה שאני לא אסכים? ואומנם, בזה שהסכימו ישראל, הם גם חרצו את העונשים שיקבלו, הם לא יעשו. הם ידעו את זה. אבל בזה הם זכו להיות עם סגולה. וזכו שכל ההנהגה של העולם תתנהל על פיהם. כמו שאנחנו אומרים, תנו עוז לאלוהים. אנחנו נותנים עוז לאלוהים. והשפע יורד ממה שאנחנו נותנים. כי מעשה התחתונים משפיע למעלה. למדנו שהיו שתי בריאות, בריאה באדם הראשון ובריאה כשישראל קיבלו את התורה שהפכו להיות לעם בניסן. וכן זכו להתגלות, להתגלות בהר סיני, ונחקק בליבם ובלב זרעם האמונה בחוש. והנטייה חזקה, ליהודים יש נטייה חזקה לטוב, וזכו להיות מקיימי הבריאה.
הבריאה היום מתקיימת בזכותנו בלבד. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אומר ירמיה הנביא בלמד ג'. זאת אומרת, אם לא בריתי התורה הקדושה, שאנחנו הוגים בה כלל ישראל יומם ולילה, אז את חוקות השמיים והארץ לא שמתי. נו, אחרי שאנחנו מבינים את כל זה, יש בידינו לרפא את הקורונה. זאת אומרת שתבוא על אומות העולם ולא עלינו. אבל צריך לדעת, לפתוח בשם יתברך, בעשיית תורה ומצוות. תורה לא תספיק, צריך גמילות חסדים. אז תדעו לכם, כל מה שישראל זכו לצאת ממצרים, היה שעבוד, עבדות, הם כבר עברו את בילי הדבילי, כבר נהיו עבדים, כבר זהו, כבר נהיו עבדים, משועבדים, תוכנתים, מה שאומרים להם עושים, נוקסים עומדים עליהם, ומצליפים בהם אם הם לא עושים את הכמות. איך יוצאים מזה? אתם יודעים איך הם יצאו מזה? הם החליטו לגמול חסד זה עם זה. וברגע שהם החליטו לגמול חסד זה עם זה, הם נהיו כמו גוף אחד, ופנו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא גאל אותם. אתם שומעים? יש עצה. כל אחד יקבל על עצמו לגמול חסד עם יהודים. וכשמחליטים לגמול חסד זה עם זה, בא ישועה. העולם עומד על שלושה, נכון? על התורה, על העבודה, ועל גמילות חסדים. רגל שלמה. בלי הרגל הזאת אי אפשר עם שתי רגליים לעמוד. שולחן לא עומד עם שתי רגליים. צריך שלוש. גמילות חסדים. והיום שבכלל אין עבודת הקורבנות, אז הגמילות חסדים היא בעצם שמעמידה. ולכן הרוצה לנצל מגוג ומגוג, שזה כבר המלחמה הפיזית גם, הרוצה לנצל צריך תורה וגמילות חסדים. לא יספיק תורה. אפילו תורה עצמה היא גמילות חסדים, לא יספיק. צריך חסדים איש עם רעהו. כי עולם חסד ייבנה, בשביל זה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. אדם נברא לזולתו, כמו שאומר רבנו חיים וולוז'יק. זאת אומרת, חייבים לגמול חסד זה עם זה. להתעניין בכל אחד מה צריך, מה חסר, מה להשלים, מה פה, לעשות חסדים. וגם אם קבוצה כמו קנישתה יעשו כן וידאגו אחד לשני באמת באהבת רעים, כמו שצריך, ואהבת לרעך כמוך, יכולים גם כן להתפטר מהצרות ולהביא גאולה לישראל. אז הנה, יש לכם עצה מהכתובים בכבוד. רבי חנניה בן עקשיה אומר, רעשו הקדוש ברוך הוא זכר ישראל, לפי כוח, ירבו להם תורם סוג של נעמור, אדם עמוס ומאמס, ואוהבים תורם.